טבלה מאוד מעניינת, מעודדת, אבל שהיא נראה קצת מאכזבת. אם כן, מה אנחנו רואים פה? מופיע פה מלך המשיח, הפגישה הטובה אם יבוא, נו, מקווה שהוא יבוא, אבל מה צריך שהוא יבוא? תשובה, כפי שהרמב"ם אומר, אני אסיים לגלה בתשובה, כבר הבטיח התורה שיעשו תשובה, נו, מקווה, תנסה תשובה, והשנה, כמובן המתאימה שנת שמיטה, 5782, תשפ"ב, מה צריך עוד כדי להיגאל? אומרים חזר, כפי שניגל ממצרים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, בזכות האמונה, בזכות האמונה אומרים חזר, ישראל יצאו ממצרים, בזכות האמונה נצא מהגלויות שאנחנו עכשיו בו, אדום, ישמעאל, ערב רב. אם כן, משהו מאוד מעניין פה גם, שמופיע, כמובן, התנאי החשוב שמתם את חוק אותה מצוותה שאנחנו מצווים אתכם היום, כן. ומופיע פה משיח פעמיים, גישה טובה, זה המשיח באדום ואפור, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ומשיח שלישי בחינת כורש. אז יקבע כיוון שנבוא לארץ, והביצוי המפורסם הולך אתכם קוממיות, קוממיות, עושים קוממיות באמת, כן צריך לשמור את המצוות ואת החוקים, צריך אמונה, צריך תפילה. המעניין הוא שאבקה בראש הטבלה מופיעה שירת הים, כן, וזה השיר על השם כי גאה, זוכה בים, וזה מרמז לעתיד שידוע שיהיה גם מוקיית ים סוף, ניסים, עם ישראל ישור לשם, מעניין. עוזי וזמרתך, ראילי לישוע. עוד טבלה מעניינת, כפי שאומר, ההופעה של מלך המשיח, עם פסוקים תואמים לתנאים, אם זה אמונה, אם זה שמירת המצוות, והכי חשוב, תשובה, ניסיון לבית תשובה. וכן, שנת שמיטה ראויה למשיח, כלומר בתחילה אומרים חז"ל, מסכת סנהדרין פרק חלק מלחמות, אבל בסופה, נושא שמיטה, משיח יבוא. כן, טבלה מעניינת, וכפי שמענו, מעודדת מצד אחד, תשפ"ב, אבל מצד אחד, לא. צריך תשובה, צריך תחום תורה מצוות, ממשלה כמו שיש לנו לצערנו, ממשלת שמאל, אפיל, ליברמן, שעושים הכל לפגוע בתורה, בשבה של היסוד של ישראל, של הגאולה, כך אומר המדרש, כן, בפירוש, זה בזכות שמירת השבת, נזכה לישועה, כן, לישועה, איך שומר הפסוק בתנ"ך, תשובה ונחת תיבשעו, תשובה ונחת, אומרים זה שמירת יום השבת, יום המנוחה, תיבשעו, תיבשעו, תהיה לכם תשועה, נו, התשועה, מה כולל זה השנה הזאתי? אם כן, ניתן השם וכבר נזכה באמת, שעם ישראל יכיר, שאני השם אלוקיכם, מה שעושה אתכם במצרים, להיות עבדים, והשבור עולות הולכים, אתכם יכול להיות, ללכת אתכם כמימיות, אבל אם לא תשמעו לי, חס ושלום, זה ממשיך הלאה. אם כן, כפי שאמרנו, הופעה מעניינת של משיח פעמיים פה גם פגישה. אמרנו הרבה פעמים שהטבלה הזאת היא בנויה על תוכנה של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, חזר בתשובה שמה שראית את ההופעה זה פרופסור ריפס, שני מדענים מרוסיה, הוא גם כתב ספר מאוד מעניין, מאגלית על הקודים בתורה אוליסטרוס, הוא גם טוען שמינימלי פגישה טובה כמובן,
כל זה נותן כוח וחשיבות לטבלה. כן, טבלה חשובה, מעניינת ואקטואלית לימים שלנו.